אנחנו עם ריקוד זוגות, נקרא לילה מבל, מילים לחן וביצוע של יזהר אשדות. אני מתחיל בשמאל והבת בימין, כל הריקוד כמעט נע לקצב של שתי פסיעות וצעדת חילוף. חיצונית, פנימית, צעדת חילוף. בשני צעדים אני כורך את הבת וצעדת חילוף, היד הקדמית מצטרפת לאחיזה. אני עובר מאחורי הבת, בסיכול ונגיעה, הבת נכנסת פנימה בסיכול נגיעה, אחת נגיעה, לא עוזבים ידיים, מפה שוב אני עובר מאחורי הבת, והיא יוצאת, אני נכנס סיכול נגיעה, ומהאחיזה הזו, בלי לעזוב, אני מסובב את הבת, מתקדם אליה שני צעדים, ומסתובב איתה בלחץ. ועודנו אחוזים חבוקים, אנחנו ממשיכים להתקדם, אחת לפנים, אחת לאחור, מתיחה ומחליפים מקום כשהבת עוברת לפניי, אחת לפנים, אחת לאחור, הבת עוברת לפניי, והכל מתחיל מההתחלה. שני צעדים, צעדת חילוף. כורכים את הבת, צעדת חילוף. סיכול נגיעה, סיכול נגיעה. סובב את הבת וביחד להסתובב. אחת לפנים, אחת לאחור, היא עוברת לפניי בחילוף. אחת לפנים, אחת לאחור, עוברת לפניי בחילוף. חלק ב'. חלק ב', צעדת חילוף הצידה עם סיכול ופתיחה, צעדת חילוף סיכול ופתיחה, ואני מסובב את הבת עם יד שמאל, שני סיבובים, יד שמאל עוזרת לי לסובב את הבת לאחר שני הסיבובים. אנחנו פונים פנים לכיוון ההתקדמות, מחליפים יד ונמתחים, אני כלפי פנים, מכלפי חוץ, ומחליפים מקום בצעדת חילוף, אני בחוץ, היא בפנים, אני עושה סיבוב שלושת רבעי וגם הבת, כפיפה לאחור כאשר אנחנו פנים מול פנים ורחוקים אחד מהשני. אני עם פנים למרכז, מתקרב אליה, סיכול נגיעה, סיכול נגיעה. אוחזים ידיים, מותן ימין, על יד מותן ימין, עושים כפיפה קדימה ואחורה. ולסיום, דרוך נגיעה, היא עוברת החוצה ונקרחת, ובשני צעדים אני משחרר אותה כדי לעשות את כל הפזמון. לילה, לילה, מבל, שני סיבובים, משקל וטטטה, סיבוב כפיפה לאחור, ואו כוכב בשמי ערפל, סובב, והריקוד מתחיל מההתחלה. זה הכל, לילה מבל.